אני רוצה לשאול אותך בעניין אחר, פורסם בימים האחרונים שאתה הצטרפת באופן רשמי לקהילת הידידים של ארגון שוברים שתיקה, ארגון שתמכת בו פומבית בעבר, אבל עכשיו זה ממש הצטרפות רשמית, ולמשל ראש מכינת תבור, מיכאי שיקלי, פרסם ברכותיי לעמי איילון שעם הצטרפותו לשוברים שתיקה, יהיה אלוף במילואים הראשון שכניסתו למכינה תאסר, ולא יעזרו לו לא תארים ולא איתורים. אתה, הדברים האלה לא מרתיעים אותך לפחות? לא, קודם כל שום דבר לא מרתיע אותי כשאני עושה את הדברים שנראים לי נכון לעשות. אני לא מכיר את ראש המכינה הזה, ואם הוא רוצה לאסור את כניסתי, אז אני כמובן חייב לכבד את עמדתו. חבל לי שחניכי המכינה, שגם אותם אני כמובן לא מכיר, לא ישמעו גם דעות שאני מעריך דרך אגב שחלקם יכול להסכים איתם, וחלקם כנראה לא יסכים איתם. אבל זה בדיוק כל מהות הדמוקרטיה. אני חושב שאנשים במכינות בדיוק צריכים לשמוע את אותם הדברים, שבעצם מה הם אומרים? קודם כל, סליחה, אני רק רוצה מילה, המושג הצטרפות רשמית, אני לא הצטרפתי רשמית לשום גוף, משום שאני לא קוראים לי למילואים, ואני גם כבר לא משרת שירות סדיר די הרבה שנים, ומאחר ושוברים שתיקה, זה ארגון של חיילים, במילואים ובסדיר, אז אני כמובן לא יכול להצטרף רשמית לגוף. ובכל זאת, שירדת בשורת תפקידים מרשימה בצבא הגנה לישראל, יש לך עדויות שאתה בעצמך מכיר ואתה רוצה לשבור שתיקה? לא, אז אוקיי. אז זאת באמת שאלה נהדרת, משום שאני שברתי שתיקה, אני שובר שתיקה כל יום. אבל לגבי השבירת שתיקה הפורמלית הרשמית שלי, אני לא יכולתי... או חשבתי שלא נכון לעשות זה כשהייתי בשירות ביטחון כללי. תפקידי בחיל הים הוא כבר באמת מלחמה אחרת ומציאות ביטחונית אחרת, כך זה היה פחות רלוונטי. לא, אבל כראש הבק חמש שנים, יש דברים שאתה, אתה יודע, ברוח הארגון, אתה אומר, עשינו דברים שהם לא בסדר? שמה, אני רוצה להגיד לך, אני לא רוצה לתת לך ציונים בתור מרעיין, אבל אתה פשוט לא נותן להשלים משפט. אני מתנצל, בבקשה, בנימוס ובכבוד רב, בבקשה. נחמד מאוד. אז אני רוצה, שאלת אותי לגבי העניין של מה שנקרא שבירת השתיקה. שומרי הסף, שזה סרט לצורך העניין, משום שכל הדברים שאמרתי, הם כאילו נפלו על אוזניים ערלות, אז בשלב מסוים שהחליט לצאת, אני כמובן מאוד שמחתי לסרט הזה, אבל מהרבה בחינות זה בדיוק מה שאוסרים שוברים שתיקה. זאת אומרת, אנחנו שישה ראשי שבק, שאגב בשעתו זה היה כל ראשי השבק שלא היו בתפקידם, שזה גם אברהם שלום, גם אבי דיכטר דרך אגב, גם יובל דיסקין, גם יעקב פרי, גם קרמי גילון וגם אני עבדך הנאמן, אנחנו שברנו שתיקה. הרי מה עשינו? אנחנו בעצם יצאנו לעם ישראל, ואגב, אנחנו פנינו לעם ישראל, אבל בסופו של דבר ראו את זה מאות אלפים בעולם, וזה היה מועמד לאוסקר, וזה השפיע בצורה כזאת או אחרת, זאת אומרת, לא הסתפקנו באמירה רק לחברה הישראלית בעברית, ואנחנו אמרנו בעצם לאזרחי מדינת ישראל ולאנשי העולם שזה מעניין אותם, מהו המחיר של המשך הכיבוש? והמשך השליטה על מיליוני פלסטינים שלא עשו שום דבר רע על מנת לקיים ביטחון במציאות בלתי אפשרית. עכשיו, זה הסיפור, זה בעצם, הרי מה עושים שוברים שתיקה? שוברים שתיקה זה חיילים, הם לא ג'ובליקים, הם לא משרתים בקריה, הם גם לא סרבנים. הם מבינים שדמוקרטית אין ברירה, גם אם לדעתם המלחמה הזאת לא צודקת, הם חייבים לשרת. ואז הם הולכים לשרת, אגב, ביחידות הקרביות ביותר. הם לא משרתים ביחידות המיוחדות ששם הם לא פוגשים את הטרור, הם לא הולכים לסוריה, ללבנון או למצרים. הם הולכים למקום שבו מדינת ישראל מקיימת שליטה, הם פוגשים את המציאות הזאת על כל ההיבטים שלה. והם מספרים לעם ישראל את מה שאנחנו רוצים להדחיק. הנושא הזה טוב, הוא שנוי במחלוקת ואפשר עוד להתווכח עליו הרבה, אבל לצערי זמננו תם. רגע, על זה יש להתווכח, זה עובדות. זה עובדות. עכשיו, אנחנו מאחר ואנחנו לא מוכנים לשמוע את מה שיש להם להגיד, אז אנחנו מכריזים עליהם כאויבים,
עכשיו, אני בעניין הזה, בראייה של... או שכמה פעמים נתפסו בשקרים, אבל לא חשוב, עכשיו אנחנו... לא, אני אומר לך דרך אגב, שהם לא נשפטו, לא נתפסו בשקרים, וכל הדברים שהם אומרים, עוברים צנזורה, ואף אחד לא מאשים אותם בשקרים. הבעיה, אגב, מה שמאשימים אותם. הנושא שנוי במחלוקת, ודאי שיש אנשים שמאשימים ויש אנשים שלא מאשימים, אפשר להתווכח, זה פשוט זמננו תם, אני מתנצל. אלוף במילואים עמי אילון, לשעבר מפקד חיל הים וראש השב"כ, תודה רבה לך. תודה רבה לך.